אנחנו בתוך דרך עפר, ממש ליד חוף דור. ריק. יעני ריקורדינג. שלא יהיה להם מקום באוטו. אז זה לא משנה כבר, כי גם אתה הולך עכשיו, אני לא משנה מקום באוטו. יש לכם? כן, אבל שבועתי יש שיר את השאישה. מה, זה וידאו? עד הבוקר, זה לא משנה, כי גם אתה הולך...